זה סיפור מוזר שנשמע כמו הטרלה, אבל יכול להיות עילה לפריצת מלחמה. 1,000 בלוני ענק, כל אחד מהם מלא באשפה, עשו את דרכם בשבוע האחרון מצפון קוריאה לדרום קוריאה. כדי להבין איך זה התחיל, למה זה קרה ולאן זה הולך, רצינו לדבר עם דוקטור אלון לבקוביץ', מומחה לקוריאה וראש תוכנית אסיה באוניברסיטת בר אילן. שלום לך, דוקטור, תודה שאתה מצטרף אלינו. בשמחה, פרוט. בוא נתחיל מההתחלה. לפני שנדבר על מה שקרה עכשיו, תן לנו בקצרה, למי שפחות מכיר את הסכסוך, ארוך השנים, אפשר לומר, בין הדרום לצפון, כמובן בקוריאה. מה קורה שם? בגדול הייתה, אם נעשה את זה בתקציר מהיר, הייתה פעם מדינה אחת, התחלקה לשתי מדינות, קוריאה הצפונית, קוריאה הדרומית, מלחמת קוריאה 50-53, ומאז יש לנו מה שנקרא שתי מדינות בעימות תמידי, ומאז מלחמת קוריאה לא הייתה מלחמה. אם מדברים על בלונים, אז יש לנו בלונים, בלוני הליום עם מידע, שהמשטר הצפון קוריאני שלא ממש רוצה שיגיע מידע חלופי לאזרחיו, משטר דיקטטורי שמטרתו לשלוט על כל מידע שמגיע לאזרחי הצפון, בגלל זה יש להם ערוץ אחד שנשלט על ידי השלטון, ובסופי שבוע יש להם שני ערוצים שיהנו בסרטים של אידיאולוגיה. מה שקרה לפני מספר שנים והמשיך לאורך זמן, זה שעריקים צפון קוריאנים מקוריאה הדרומית שיגרו בלונים עם מידעים, דיסק און קי שבהם היו דרמות קוריאנים, סרטים קוריאנים, וממתקים שמביאו לצפון. המשטר הצפון קוריאני לא אהב את זה וראה בזה איום ביטחוני. לאחרונה, לאור זה, כמה מאות בלונים נשתחרו לאור זמן רב. לאחרונה, המשטר הצפון קוריאני החליט להביע את דעתו בצורה יצירתית מאוד, ופשוט שלח בלוני הליום מלאי אשפה, אשפה אורגנית בחלקה, וזה היו כמות אדירה של מאות בלונים, כאשר כל מטען כזה שקשור לבלוני הליום חייב את המשטר הדרום קוריאני לבדוק את זה, למקרה שאולי יש שם הפצצות, חומר לחימה כימי או דברים אחרים, וזה יטריל את המשטר הדרום. זאת אומרת, אמנם זה נשמע כמו הטרלה לראות בלונים, ועוד רגע גם נדבר על האסוציאציה שזה כמובן עושה ומביא לכולנו, אבל עוד קודם, זה לא רק הטרלה, כי כל בלון כזה שנוחת בשטח דרום קוריאה דורש בדיקה מעמיקה ולבחון את הסכנה שהוא מביא איתו. נכון. אנחנו מתפקדים אמנם הבלונים, אבל מעבר לזה, אם מסתכלים על המשטר הצפון קוראני, הם כמות האדירה שהם משגרים, או שגרים, עושים ניסויים בכמות אדירה של טילים, אז הדילמה היא נתמקד בטילים או נתמקד בבלונים, ואכן זה דורש משאבים אדירים מבחינת המערכת הביטחון הדרום קוראנית, לבדוק כל בלון ובלון. דוגמה, לאחרונה הצפון קוראנים ניסו לשגר לוויין שנכשל, ומבחינת התקשורת, אני אומר בצעריו, לא התרגשו מזה כמו שהתרגשו מהבלונים, והתגובה הייתה תגובה יחסית רפה לעומת הנושא של הבלונים, אבל בלונים, והזכרת כאן את ההקשר הישראלי, אנחנו רגילים מההקשר הישראלי, בלונים שעברו מעזה לישראל, אחר כך זה עבר לבלוני תבערה ובלונים עם מטענים, כרגע עדיין הנושא הזה לא הגיע לרמה הזו. מה התגובה היצירתית במרכאות כפולות ומכופלות של הצפון קוראנים, זה אומרים אנחנו נשגר לכם את מיטב התוצרת הצפון קוראנית של הזבל שלנו, אבל אנחנו לא נגרור את האזור למלחמה, כי אנחנו יודעים שאתם לא יכולים להגיב להטרלות של הבלונים. יש עכשיו קריאות בקוריאה הדרומית, אם הם שולחים לנו בלונים, אז גם אנחנו נשלח אליהם בלונים, שוב, עם דיסק און קי, דרמות קוראניות, ממתקים ומידע, אז יהיה לנו פה מלחמת בלונים, שזה יהיה מעניין, והתגובה הבאה של הדרום קוראנים, זה להפעיל מחדש את הרמקולים שנמצאים בקרבת הגבול, לחדש את המלחמה הפסיכולוגית, פלוס ניסויים צבאיים בקרבת הגבול. ספר לנו קצת יותר על הרמקולים האלה. זו בעצם הדרך שהם בחרו להגיב, הם מציבים רמקולים על הגבול שמשמיעים מה? יש פה השמעת לוחמה פסיכולוגית. לוחמה פסיכולוגית זה אומר אנחנו משמיעים לכל מיני הצהרות דרום קוריאניות נגד השלטון הצפון קוריאני, אבל בעיקר, וזה הדבר הצבעוני ביותר, אז משמיעים להם שירים דרום קוריאנים
קיי-פופ, מוזיקת קיי-פופ, על מנת להראות, תשמעו איזה מוזיקה יש בדרום, לעומת המוזיקה הלא מרגשת או האידיאולוגית שיש בצפון, מתוך הנחה שברגע שאתה משמיע על החיילים הצפון קוריאנים שנמצאים בצידו הצפוני של הגבול, הם ילחצו ויבינו שבדרום יותר כיף מאשר בצפון. אבל שוב, מלחמת הבלונים ומלחמת הרמקולים, שכנראה גם הצפון קוריאנים יפעילו מחדש את הרמקולים שלהם, כל עוד זה מסגרת של חילופי מוזיקה, אז אין בעיה. החשש תמיד שמישהו יבין את זה לא נכון ויגרור את האזור לאימות, ובגלל זה בוחרים בתגובות יצירתיות שהן לא מיליטנטיות יותר מדי, ויוכלו לעבור למשבר הבא, שזה אולי יבוא מתישהו בניסוי גרעיני צפון קוריאני, וגם כן. אז, אני אומר את הצערב. כן, זה נשמע כמעט מצחיק, המאבק הזה בין בלונים לרמקולים, אבל אם בעצם עוצרים רגע ומתמקדים במה שאנחנו יודעים על צפון קוריאה, למרות שהרבה פעמים רבה נסתר על הגלוי בכל הנוגע למה שקורה שם, בכל זאת מדובר בדיקטטורה אכזרית, במשטר שמפר זכויות אדם בצורה פשוט מטורפת, בסגידה למנהיג שלהם ושושלת כזו שעוברת מדור לדור, עדויות ש... עולות מדי פעם על דברים נוראיים שקורים שם. ואתה יודע, מתוך נקודת המבט הקטנה שלנו כאן בישראל, וכל הביקורת שאנחנו חשופים אליה מאז השבעה באוקטובר ובכלל, הביקורת הבינלאומית, כמה לעולם אכפת ממה שקורה בצפון קוריאה? עוד שאלה מופלאה, והתשובה היא תשובה עצובה. התשובה היא שאם את מסתכלת, הזכרת אותנו במשוואה הזאת, יש נשק צפון קוריאני שמגיע הגיע לחמאס, מגיע לחיזבאללה, יש שיתופי פעולה צבאיים, ולצערי הרב, וגם לצערם הרב של רוב אזרחי קוריאה הצפונית, זה לא מעניין. זאת אומרת, ומסתכלים על כמות השיגורים שהצפון קוריאנים עשו, על הפרת זכויות האדם שעשו. אחד המוסדות שיכולים לטפל בנושא הזה, זה מועצת הביטחון. מועצת הביטחון יש לה סמכות להטיל סנקציות על קוריאה הצפונית, אבל נכון להיום, לא משנה כמה ניסויי טילים הצפון קוריאנים יעשו, מועצת הביטחון לא תוכל לפעול להטיל סנקציות, מכיוון שרוסיה וסין, חברות בורות במועצת הביטחון, בעלות זכות וטו, לא יאפשרו להטיל סנקציות. אז יש פה, את צודקת, יש פה איפה ואיפה, יש פה צביעות מפה עד הודעה חדשה של העולם, שאומר, יש מדינות שאני לא מצפה מהן שום דבר, כל עוד הן לא גורמות לבעיות מעבר לשיגור טילים, כל עוד הטילים לא נוחתים על יפן או על קוריאה הדרומית, אנחנו נכיל את זה. הם מפירים זכויות האדם, גם על זה לא ממש חשוב לנו, זה לא נראה טוב, זה לא יפה, אבל אנחנו לא נטפל בזה, ואת צודקת. אם מסתכלים בהשוואה לישראל, הפרת זכויות האדם שישראל עושה, נזכה לגינויים מפה עוד הודעה חדשה, ואחד הדברים העצובים, אם מסתכלים נגיד בקמפוסים בארצות הברית או באירופה, שיוצאים נגד כל מה שקורה בעזה, חמור ככל שזה יהיה. כל מה שקורה בקוריאה הצפונית, כל מה שקורה באזורים אחרים בעולם, שמאות אלפי אנשים נטבחים, שום דבר... אנחנו לא רואים קמפיינים ויראליים שככה מציפים את הרשת בעניין זכויות האדם של אזרחי צפון קוריאה, זה מכעיס מאוד. ואם אנחנו נחבר את זה עוד יותר לשבעה באוקטובר ולכאן למה שקרה אצלנו, אז אחרי השבעה באוקטובר היו חששות בקרב האזרחים בדרום קוריאה, שחששו אולי לראות שחזור של משהו דומה מצד צפון קוריאה. החשש היה פחות של האזרחים, יותר של מערכת הביטחון הדרום קוריאנית, שחששה, כי לנו יש גבול יחסית קצר, להם יש גבול של כ-300 קילומטר בין קוריאה הצפונית לקוריאה הדרומית, ומראים פה את הגדר שנפרצה, אחת החששות הגדולים של הביטחון הדרום קוריאנית, והם העלו את הכוננות, ועכשיו הם, בעקבות השביעי באוקטובר, הם מתרגלים את התרחיש הזה. החשש היה שקוריאה הצפונית תשקול לעשות את אותה פעולה, לשתק את מערכת הבקרה ומערכת השליטה על הגבול שבין שתי הקוריאות, ואולי לא לעשות פלישה מלאה, אלא לפלוש לשטחים קרובים לגבול, ועל ידי כך לשנות את המאזן, שבמקרה של בין שתי הקוריאות, מכיוון שיש נוכחות אמריקאית על אדמת קוריאה הדרומית,
אולי לגרור את האזור לאימות. אז הייתה עלייה בכוננות, היה חשש גדול מאוד, ומערכת הביטחון, הדרום קוריאנית, עושה חושבים איך אפשר למנוע תרחיש נוראי, כפי שהיה בשביעי באוקטובר בישראל. טוב, לפחות זה נשמע שהם נערכים, ונקווה שגם העולם יפקח את העיניים שלו, ו-all eyes on צפון קוריאה, ועל עוד מקרים קשים בסגנון הזה ברחבי העולם. זה, איך אומרים, all eyes on צפון קוריאה, זה too far, זאת אומרת, יותר מדי, לצערי זה לא יקרה. אתה אומר, אי אפשר אפילו לבקש את זה. תודה רבה על הדברים המחכימים, דוקטור אלון לבקוביץ, תודה רבה לך. בשמחה. תודה גם לכם, הצופות והצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם מקבלי ההחלטות. תחזירו את החטופות והחטופים הביתה עכשיו. נגמר להם האוויר והזמן, ויש עסקה על השולחן. עכשיו.